רב עמוד ב' כמה שורות נקרא נקודתיים. אני אחד למען דאמר קול גדול ולא יסף. אני אחד למען דאמר בגלל ופרט המרוחקים זה מזה, אם דנים אותו בכלל ופרט שפיר. אלא למען דאמר דנים, מה היית למימר? ליד תוספות אבל בטרנינג. אפשר להתחיל. אתמול למדנו... אתמול למדנו שאין מוקדם ומאוחר בתורה. הגמרא אומרת, אין מוקדם ומאוחר בתורה. הגמרא הביאה ראייה גדולה. מספר במדבר. ספר במדבר קוטע, מדבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד בשנה השנית, באחד לחודש השני. איזה תאריך זה? לפיה. בפרשת בעלותך, כתוב ידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש הראשון. באלף ניסן. זה כתוב בפרשת בעלותך, ומה שנאמר באלף אייר נאמר בפרשת במדבר. שתי פרשיות לפני כן. איך זה? אין כאן, הגמרא הביאה ראייה. לא, אין מוקדם. נכון, זה כתוב בחודש הראשון. נכון, אין כאן. זה אומר בניסן, זה בניסן וזה באייר. וזה ב... למה מכאן ראייה שאין מוקדם ומאוחר אותו? הגמרא הביאה גזירה שווה, במדבר, במדבר, כמו שזה באלף, אריאל, וגם זה באלף. זה גזירה שווה. אז מסגרת הגמרא הביאה ראייה, אמרנו למה אותה שנה. שנה שני. אני מתקבל או שצריך גם קורסון? שואל את הגמרא. והגמרא הביאה... בואו נקרא קורסון עם ריקים. חמה. הגמרא הביאה עוד ראייה. הרי יש לנו 13 מידות שהתורה נדרשת. ואחד מה-13 מידות שהתורה נדרשת וכלל הוא פרט. כלל הוא פרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. כשיש כלל, ואחר כך פרט, כמו שהתורה אמרה, איש כי יקריב, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אז איש כי יקריב, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, בהמה זה כלל. התורה אומר מן הבקר ומן הצאן, פרט. כלל ופרט. בהמה זה כולל את הבקר והצאן? בהמה זה שם כולל. אמר לך אבל מן הבקר ומן הצאן, זה פרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. אז אם נגיד שאין מוקדם ומאוחר בתורה, תודה. אם נגיד שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אז איך אתה דורש כלל ופרט וכלל? אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז יכול להיות שמה שהכלל נכתב לפני כן, איך זה קשור? איך זה קשור למה? לזמנים, כלל ופרט וכלל, זה בלי קשר לזמן. מה שאת אומרת כתבת לפני כן, זה לא ראייה למה שאת רוצה לראות אחרי זה. לא, לא לזה התכוונת. אני יכול לכתוב את הדברים שלא בסדר כרונולוגיה, זה לא קשור. כבר אין לנו הבדל, אם אני אומר שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אז אין הבדל. וברם מתרצת שיש הבדל בין אם זה בעניין אחד לבין אם זה בשני העניינים. אם זה בעניין אחד, אם זה בעניין אחד, באמת יש מוקדם ומאוחר. ואם זה בשני העניינים, אז אין מוקדם ומאוחר בתורה. אם זה בעניין אחד, כמו אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, אז זה עניין אחד, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, אז זה באמת, ויש מוקדם ומאוחר, כדי שיהיה לי כלל ויהיה לי פרט. אבל אם זה בשני העניינים, בשני מקומות, אז באמת אין כלל ומאוחר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. לדוגמה, מה אני עושה? אותו דבר יש בשני מקומות. כמו הסדר הכרונולוגי הזה שדיברת עליו. דיברנו על
על המשכן, על המניין שהיו צריכים למנות את עם ישראל במדבר, לבין מה שהיה בפרשת בהעלותך, מצוות פסח שני. אז זה היה בניסן, זה היה באייר. והתורה כותבת קודם את אייר, אחר כך כותבת את ניסן. בסדר? זה לא משנה. זה אין מוקדם ומאוחר בתורה. שואלת הגמרא, אני אחל למאן דאמר, כלל ופרט המרוחקים זה מזה, אין דנים אותו בכלל ופרט, שפיר. אלא למאן דאמר, דנים, מה היכא למאמר? אומרת הגמרא, בשלמה, אם נאמר שכלל ופרט שמרוחקים זה מזה, לא דנים אותם בכלל ופרט, אז בסדר, אם יש כלל ופרט שהם רחוקים אחד מהשני, אז לא דנים אותם בכלל ופרט וכלל. שהתורה כותבת דבר שהוא כולל. ואחרי זה התורה כותבת פרט. דווקא פרט מסוים. אז יש לי, זה לא סתם שהתורה כתבה ככה. יש סיבה לזה. אבל אם נאמר שכלל ופרט, גם אם הם רחוקים אחד מהשני, אז דנים אותם בכלל ופרט, כמה זה רחוק? כמה זה רחוק, כבר נראה. אז הנה אתה רואה שאפילו שהם רחוקים אחד מהשני, אז דנים אותם בכלל ופרט וכלל. איך? כגון מה? התורה כותבת, בפרשת משפטים, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. קביעה זה מכוות אש. אדם שעושבים אסון יהיה ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן. קביעת אש. קביעת אש זה מכוות אש. אבל במכוות אש הזאת יש פעמים שנצרר שם אדם מתחת העור ולא יצא החוצה, ויש פעמים שזה קביעה אבל בלי שנצרר אדם ויצא החוצה, זה סתם צער בעלמה. אז בהתחלה התורה כותבת קביעה תחת קביעה, זה כלל, כל קביעה, בין אם יהיה שם מכוות, בין אם יהיה שם חבורה, בין אם לא יהיה שם חבורה. אחר כך התורה אומרת חבורה תחת חבורה, אבל התורה לא כתבה את זה צמוד, התורה כתבה קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. אז אנחנו דורשים קביעה תחת קביעה זה כלל, חבורה תחת חבורה פרט. אין בכלל אלא מה שבפרט. אתה יודע על איזה קביעה יצטרך לשלם? דווקא קביעה כזאת שיש בה חבורה. אבל זה לא כתוב אחד ליד השני, זה כתוב בתחילת הפסוק, זה כתוב בסוף הפסוק. אם נגיד שגם כלל ופרט שהם רחוקים אחד מהשני דורשים, אפשר לדרוש כלל ופרט. אז רגע, אבל נגיד אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז אם אין מוקדם ומאוחר בתורה, אז איך אתה יכול להגיד לי שהכלל הוא קודם ואז אין בכלל אלא מה שבפרט? הרי אין סדר, זה בסתם נכתב ככה, זה קודם וזה אחרי זה. זה עכשיו הגמרא שואלת, קביעה זה כלל? כן, כל מכוות אש, כל מכת אש, בין אם יש חבורה, בין אם אין חבורה. רגע, והסמיכות צריכה דווקא באותו פסוק או... הנה, זה כתוב... לא, לא דווקא, גם זה במקום אחר. כן, לא, אבל יש פצע תחת פצע. אין מה, אבל זה באותו פסוק. זה לא משנה. אני יכול לדרוש מבראשית לזאת ברכה? אבל יש במקום אחר שכבר דורשת לגבי... לגבי חמץ. למדנו שיש ימים, שיש ימים, שיש ימים, נכון. זה דברים לא סמוכים, לא אותם סמוכים. נכון. סלם. מצוין, זה גמרא בזה סוכה, בדווקא בזין, זה ממש באמת. מצוין. שואלת הגמרא, היא הכי... אלא למאן דאמר דנין, מה היכא למאמר? אומרת הגמרא, אפילו למאן דאמר דנין, הנמילה בחד העניינה. אבל ביתרי ענייני, אין דנים.
גם מי שאומר שאם זה כלל ופרט שהם מרוחקים, שהם מרוחקים, דנים אותם דווקא בכלל הדבר אחד. דווקא אם זה עניין אחד. אם זה עניין אחד, כמו למשל קביעה וחבורה, זה שניהם עניין של קביעה. אז אני אומר, כשהתורה כתבה קודם קביעה ואחר כך כתבה חבורה, היא בדווקא כתבה את זה. כן. אפילו שהם רחוקים אחד מהשני, אבל התורה כתבה בדווקא בסדר הזה, כדי שנוכל לדרוש בכלל ופרט. טוב, בזה סיימנו את הסוגיה של מוקדם ומאוחר בחורה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר רב, הבודק צריך שיבטל. הבודק, למדנו במשנה, אור לארבעה עשר בודקין את החמץ לאור הנר. אז למדנו שיש מצווה לבדוק את החמץ. בא רב יהודה ואומר, בנוסף לזה שהוא צריך לבדוק את החמץ, הוא צריך גם כן לבטל. למה? למה צריך לבטל את החמץ? למה לא מספיק הבדיקה הזאת שאנחנו עושים? הוא שכח, נאמרו לו כל מיני חתיכות בבית. קודם כל לבטל מדאורייתא. מה? הביטול הזה מדאורייתא. אבל... לא. קודם כל לא לבטל, ואחר כך ההוספה... מדאורייתא מספיק מטור. ההוספה זה הבדיקה. הוא לא ראה, הוא לבנה. אז זה מה שלמדנו כבר בתחילת המסכת. הבאנו את הר"ן, שהר"ן כותב... שהתורה אמרה, תשביטו, היינו, או בביטול, או בבדיקה וביעור. או זה, או זה. ביטול תורה. או בביטול, או גם וגם. או בבדיקה וביעור. או שתבדוק, מה שתמצא תשרוף. מה שלא מצאת, שלום כזאת. לא צריך לעשות כלום. אבל כאן בא רב יהודה ואומר, הבודק צריך שיבטל. לא מספיק, לא מספיק רק הבדיקה, הרי בבדיקה אתה יוצא ידי חובה, מה שהתורה אמרה, תשביטו שאור מבתיכם. התורה אמרה, תשביטו שאור, על מה התורה מתכוונת? מה שהוא לא ראה, מה איתו? על מה שראיתי או על מה שלא ראיתי? שראיתי. שרפתי את זה. מה שלא ראיתי? אבל זה הביצוע. לא ראיתי, אין לי. חיפשתי. חיפשת. אבל ימצא אותך. אבל זה לא ימצא. אבל למה לך השרת? אבל שלעבור, לא ימצא. זה הרן שיהיה לא מודעת. אבל לא ניתנה תורה למה לך השרת. אבל שיבטל. בגלל זה הבדיקה, אנחנו הולכים לעשות מצווה של תשביטו שאור מבתיכם. זה הביטול בלב. זה עוד לא מבטל. מה שאנחנו עושים היום? לא. שחכמים תקנו, מה חכמים תקנו? לבדוק את החמץ? רק בדיקה. אחרי זה הוסיפו עוד ביטול. הבדיקה זה... מהתורה, או בדיקה, או ביטול. או שתבדוק בלי לבטל, או שתבטל בלי לבדוק. תשאיר את הבית ככה, עם הביסקוויטים שלו, עם החמץ שלו. ביום י' תגיד כל חמץ שיש ברשותי, הבטילו לי הפקר כעפרה דהרמה. מהתורה זה מספיק. אבל חכמים הצריכו את שניהם. למה? זה עכשיו, גמרא שואלת. חייב. מה? חייב. חייב. אז למה אצלי? אז מה אני אגיד? תמדי. לא. זהו, מה זה? למה רבי יהודה אמר רב? הבודק צריך שיבטל. מה היא טעמה? הנה אם המשום פירורי נא לא חשיב. חיתם כיוון דמי פירורי. מה אתה אומר? הנה אם המשום פירורי לא חשיב. מה זה לא חשיב? לא חשוב, הם לא כזית, פחות מכזית. אין בהם חשיבות, ואז הם בהם לא נחשבים לכלום. הרי הם לא חשובים. למילא הם לא חשובים. לא קיימים. לא צריך לבטל אותם בכלל. אין להם חשיבות. וכי תאימה. כיוון דמין תרלרו, אגב, בתה חשיבה. אולי אני אגיד, כיוון שהפעורים... אחר כך, אחר כך, פנחס. וכי תאימה, בסדר גם לי, יש משהו לא מובן. לא, הוא לא הבין את העניין הזה של צריך.
אחר כך אני אסביר לך, טוב? הצריכו הכוונה היא חייבו. בסדר? שואלת הגמרא, מחית, אם הכוון דמינדר לו אגב בית החשיבה, מה הגמרא שואלת? שהוא שומר אותם אגב הבית, אז זה עכשיו דבר חשוב. היות והפירורים האלה נשמרים אגב הבית, כשהוא נועל את הבית, אז הפירורים האלה גם כן נשמרים בתוך הבית. נשמרים לא ברצונות, לא אכפת לו. או, זו הגמרא שואלת. אבל אולי הייתי אומר שהסיבה שצריך לבטל זה בגלל הפירורים האלה. מה זה נשמר? יש לו ברירה אחרת, יכול לא לשמור אותם. מה? זה יוצא ככה, זה... יופי, אז זה יוצא ככה, ולכן מה? לבטל. לא, אז אולי אני אגיד שכיוון שהפירורים האלה נשמרים בבית, אז יש להם חשיבות, זה לא הפקר שכל איזה בעל חי יבוא ויכול לאכול את זה. לחשיבות, אולי אני אגיד, אולי, אומרת הגמרא, לא, אי אפשר להגיד ככה. למה? והתניא, והרי ראינו בברייתא. סופי תאנים, משמר שדהו מפני ענבים. סופי ענבים, משמר שדהו מפני משקעות, מפני... מקשעות, מפני מדלעות. בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, אסורים משום גזל וחייבים במעשר. בזמן שאין בעל הבית מקפיד עליהם, מותרים משום גזל ופטורים משום מעשר. יופי. ונדע, הרי הכלל, זה המשנה הראשונה במסכת מעשרות, כלל אמרו במעשרות, כלשהו אוכל ונשמר, וגידולו מן הארץ, חייב במעשרות, דווקא אם הוא נשמר, אבל אם זה הפקר, פטור ממעשרות, הפקר פטור ממעשר, עכשיו, בכלל גם לא בלי ברכה? כלום, שום דבר, הפקר פטור ממעשרות, עכשיו, סתם, הפקר פטור ממעשר. גם זיתים עכשיו, בשטח של זיתים אתה רוצה לקדור? זה לא הפקר. הפקר, הפקר, מצטרף. פטור. גם אם אני עכשיו אצלי בבית משהו שחייב במעשר, ואני אפקר אותו יותר ממעשר? חייב במעשר, כשסליחה הוא בבית חייב. מה זה פטור ממעשר? דבר שלא נתחיל. אם החקלאי החליט בשוק ומוצא סוף היום, מי שרוצה שעבור ככה, אני חייב לעשות. זה לא כזה... זה לא יפקע בשני גרם. גמר המן החלט, התחייב מעשר, התחייב, התחייב. נכון, לא פה משיק את החמאס. כמו למשל הסברסים שהם גדלים ככה בשטח הפקר, שומעים. בשמיטה שם, שאתה מפקיד העצים. ואני לא יכול לפעול כל השנה את העצים שלו, אני אקח לך את שני עדים, אני אגיד את העצים שלי מופקרים בגינה, מי שרוצה יקח. זה באמת מי שרוצה לוקח? מי שירצה, מי שיקח, מי שיקח, כן. סתם שאלה, נגיד, שם שלט. למה אם אני מפקיר בפני שתיים, לא יש שאני מתחיל את הקטיף? אבל שמיטה. תנגפו לי עד הלך. פה. תנגפו לי עד הלך. תנגפו לי עד הלך. תנגפו לי עד הלך. שוכן, תגיד לו לקחת, תשמע לו לקחת, תראה לי פה. מה? הנה, אפיל פסי ככה, זה עשינו לך מיד. אתה אומר בריאה שלמה, אתה לא יכול לך. לא, לא לך. אני בא אפילו לעד שלי,
הוא רואה פרסק אותו. הוא יכול כמה שאתה רוצה. חופשי? לא צריך לעשר ממנו. כן, אתה לא יכול לקטוף. אני לא יכול לקחת שתי הפרסקים להשיג אותם ביד. זה לא כאילו גמור מלאמה? בטוח שזה... שגע, אם אתה ישתף אותו... אתה יכול כמה שאתה רוצה. אתה רוצה מה? אני לא רוצה את הפרסק, עושה להשתף אותו. אתה עכשיו מבין שלא לך מה עשה. כן. אני הולך לבית שתהיה, אני נכנס לבית. לא, אני לא יכול לקראת שניים ולכון. אחד זה גבר. שניים, לא? אז זה מה שעושים לגמרי. אם אני בגפן. שמה, נגיד ענה, ממש בכל זה, גם אסור לא יכול בגלל, וכי אנחנו ממש נראה. לא יודע, צריך לשגוף את שם. בריאה שלמה, אני לא יודע. אז אם אני יושב וחוצה... אין מה שבריאה שלמה, רק אם אתה אמר, לא. שלמעשות יש בעיה. זה קצת חשירות. לא יודע, לא זוכר. לא, למדנו את זה פה בפעם, עשינו את זה... יום ה... יום המעשור. כמה פעמים? שאסור לאכול אותה, שקצת לאכול חצי, לא תקול... לא, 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 זה לגבי תמר, זה לגבי תמר והענב, אם זה לא מאוסר, בשטח. כן? כן, אם זה לא מאוסר וזה בשטח, אני עכשיו כתב מהעץ, אז לא יכול לקחת אשכול שלהם, אז לא יקחת אשכול, זה לא יכול לקחת. למה לא? אני... אגב, מה? אין כבר, מה? אני אשלח. לא, אני אשלח. מה זה בריפרי שלם בגלל אשכול שלם? יש הבדל. מה, אז אני... אם אני עכשיו נמצא בגלל, אני לא יכול לקחת. לא בגלל, ו... אתה לא תחתור אחרי שמוצאים, כי אתה לא... אז דרך הכי לתור. אתה תוכל לצאת אחר כך. מה, אני שואל? תוכל בשמחה. אם אני עכשיו בוצר, אני... מוריד אשכול, רוצה לאכול מה נעשו לי? לא משל, לא משל. לא משל? לא משל. למה אתה היית? איתם? מה אתה... לא, איפה? לא היית? טוב. על כל פנים בוא נחזור לעניין שלנו. זה מהימים שהיית מבריא, אה? כנראה. בן אדם שיש לו עץ תאנים בבית. בן אדם שיש לו עץ תאנים בבית. ובסוף, התאנים שמתבשלות בסוף, זה כבר תאנים רעות, הוא לא רוצה אותם. זה נמצא אצלו בשדה, אבל הוא לא רוצה אותם. אז הנה, מכאן אנחנו נמצא ראייה למה ששאלתם מקודם. התאנים נמצאות בשדה, אבל הוא לא רוצה אותם, הוא מפקיר אותם. בשבילו זה הפקר. אבל השדה עדיין שמורה. בשביל, כי יש לו בשדה ענבים. הסופי תאנים האלו, אפילו שהן נשמרות אגב זה שהוא שומר על הענבים, אבל כיוון שהן הפקר, הן פטורות ממעשרות. זה סופי תאנים ומשמר שדהו מפני הענבים. הוא עדיין שומר את השדה מפני הענבים, אבל תשאל אותו מה עם התאנים? הפקר, מי שרוצה שהוא ייקח. אז למה שאני חושב שצריך לעשות? אז מופקר העצמו, זהו. רגע, סופי הענבים ומשמר שדהו מפני מקשעות ומפני מדלעות, בזמן שבעל הבית מקפיל עליהם, אסורים משום גזל, וחייבים במעשר. אבל בזמן שבעל הבית מקפיל עליהם, מותרים משום גזל, אין לזה משום גזל, ופטורים משום מעשר. גם סופי ענבים, או סופי תאנים. בקיצור, דבר שבעל הבית לא מקפיל עליו. אפילו שהשדה משתמרת אגב דברים אחרים, אבל כיוון שהוא מפקיר את זה, זה הפקר. וזה פטור ממעשר. מה הדבר הראשון? יש תחים של ענבים. זה היינו חושבים בכלל. מה? יש שטחים של הענבים שגמרו כבר לפתור, לא קוצים כן. יש, איך זה נקרא, אשכולות כאלה קטנים שלא, לא, לא. בוסר? מילות. מיליות. מיליות. יש אשכולות כאלה של 4-5 ענבים שהם נשארים הרבה זמן. אגרים. כן. נשאר הרבה, רק אמור לקטוף את זה. אם אני הולך ואוסף עוד כמה קילו ואני יכול לאכול את זה ככה, אז בלי לאסף, בלי כלום. זה הפקר? כן. אדם גם בוודאות גמר לכתוב את זה חודש. זהו, הוא לא בא לקחת יותר? לא יקח, לא יקח. הוא מפקיר את זה? רגע, לא מפקיר. לא הפקיר. רגע, לא מפקיר. אני מיהוש, הוא יודע. הוא מקפיד. הוא מקפיד. מפריע לו לך, שעושים... לא, זה נשאר, זה מתייבש על העת. ויודעים שאני אומר, הוא עושים דושים? בסדר, אני לא רוצה לשים את זה לעצמי. הוא לא רוצה, הוא מקפיד. זה מקפיד, אז צריך לעשות. זה גזל. לא גזל. לא גזל, הוא מקפיד. כן, הוא מקפיד, זה גם גזל וגם צריך מעשר. אם הבעלים מקפיד, אז זה חייב במעשר. אם הבעלים לא מקפיד, הוא מפקיר את זה. זה פתור במעשר. הוא לא מפקיר. הוא לא מודע שיש לו. הוא לא אומר אני מפקיר בזה, אבל... מן הסתם, הוא לא יצא אחר, הוא לוקח, הוא לא יגיד לך גם לא. עדיף לא להיכנס לך.
ההפקר פטור. תן לי לו, בוא תפקיר את זה. לימוד. אז כל עת שהוא נמצא בישוד הציבור התנגיד, הוא לא שייך לזה. כן, עץ תמרים פה עכשיו, יוציא תמרים, אני יכול לקחת אותם הביתה ולאכול? סביר שכן. אין סוג בעלים כאילו. זה הפקר, הפקר פתור עם העשר. בכל פנים אבל ראינו. שכאילו... על הענפים פה מקפידים המושב. מה מקפידים? תנו לי לא לגזום אותם לבד. עורש שתיים, עורש שתיים לא יפה, מה? יש לזה בעיים, יש לזה הפקר. עכשיו, נהיה כמו בעירייה, לבוא לקצוץ מעצי עצים ב... אתה לא תקצוץ כמו בעירייה. זה הפקר או לא הפקר? אם זה הפקר, אז הכל פתאום. אני הפקר, אני לא עושה את זה בשביל כשירות לסיפור, בלי כסף. אני לא עושה את זה בשביל כשירות לסיפור, בלי כסף. אבל לי אסור לקצוץ. שימו לקצוץ כדי שלא תזיק את העת, כדי שלא... מה שלא יהיה פה ג'ונגל, אנשים יבואו. תצליח, אבל זאת שלא קפץ. מה? לא יודע, למה נעשה דקה טוב, אבל? יש לך אייה מגילה גדולה, אחי, יש לך מישהו? יוריך את העץ. תצפו את כל התמרים. מה אתה רוצה שיהיה סדר? כל האנשים... רגע, יוצא לי, אבל אין כאן אף אחד את הפירות האלה, ואתה רוצה אותו. אתה... אנחנו מלווים האלה גם. לא. רק שימי, תמשו. כן. מה זה, מה? לא, אני אומר, נגיד אבי אלף קיר עץ, אני יכול לבוא עם טרקטור להרים לו את כל העץ? לא, פתאום. הוא מפקיר, כן? הוא מפקיר את העץ, הוא מפקיר את הפריש הרי. למה? זה לא בעיה. הוא מפקיר את העץ, לא לכל השאר. מה הפקיר פה? הוא מפקיר את העץ, הוא מפקיר את העץ. רק הפירות. מה הוא מפקיר? תשאל אותו. הוא אומר, כל השדה פה יפקיר, לא גילה. זה הולך לטוב, הוא הולך למינהל מקרקעי ישראל. בסדר, דני, אני אומר. לא מפקיר שום הוא בן 13, הוא מגיע מספיק... יש מפקיר? אני לא יודע, אתה מפקיר את האייפון שלו. אתה לא יודע, אין לי בסדר, אני צריך להרוס כאילו. מה? מותר להרוס את העץ? אנחנו עושים עושים בא מי שמרס את העץ. הוא חייב אותו על המחיר של העץ ש... הפקר, דרך אתה חייב אותי. אבל זה... כן, אבל אם היית בא ושואל אותי, היית אומר לך, הפקר אותי, ידעת שכל אחד ירצה להשתמש בפירות שלהם. אז לא יודע, אתה לא מפקיר את העץ, אתה מפקיר את הפירות. כן. אבל לשון העולם, להגיד לעץ זה הפקר, מי שרוצה לא ייקח. על כל פנים, מה ראינו במשנה, בברייתא הזאת? אם יש סופי תאנים והשדה משתמרת מחמת הענבים, לא משלם, אז התאנים האלו פטורות ממעשרות. בסדר, אני מפן הרבית ואני... אותו הדבר, סופי הענבים הם משמר שדה מפני מקשרות ומפני מדלעות. לפי זה, אז מה היה, למה אתה אומר? מה זה ביניהם? אותו מקרה. אז למה, למה? אני נקה דוגמה של תהני, אני נקה דוגמה של ענבים. יש לך נחף קמין, לא? אם שלא תהני. כבר בדין, מה נחף קמין? כל אופן למדנו שהפירורים האלו שנמצאים בבית, גם אם אתה שומר את הבית, מחמת דברים אחרים, אבל כיוון שבעל הבית לא חושב בכלל על הפירורים האלו, אז אין להם חשיבות מצד עצמם. כמו לגבי תאנים. אני שומר את השדה בשביל הענבים. אבל השדה נשמרת בגלל התאנים. מה אכפת לי? אני מפקיר. השדה נשמרת מחמת הענבים זה משהו אחר. אבל התאנים זה הפקר. מותר לקחת את התאנים. ולא צריך מעשר. אז גם כאן. למה צריך לבטל את החמץ? בגלל הפירורים? הפירורים הם לא חשובים. מה תגיד? הפירורים הם נשמרים בבית? אז אגב, זה שזה נשמר בבית, אז יהיה חייב במעשר? אז יהיה צריך לבטל את זה? מה זה משנה? כן, מה זה משנה? לא הבנתי את ההקבלה. כן, אבל אני אמין לי. קצת שקט, הגרון שלי גם ככה חדש. את השדה, כאילו הבנתי למה זה אסור, מותר בשביל גזל. הסופי תאנים פטורים ממעשר. למרות שהוא משומר אותו. אפילו שהשדה שמורה. גם לגבי פירורים, אנחנו אמרנו שהבודק צריך לבטל את החמץ. למה צריך לבטל את החמץ? הגמרא אמרה, אולי נגיד שיש פירורים בבית, מה תגיד, הפירורים לא חשובים?
כן, אבל הבית הרי נשמר. כשאתה יוצא מהבית, אתה נועל את הבית. אז כשאתה נועל את הבית, אז גם הפירורי ביסקוויטים או הפירורי לחם, גם הם נשמרים. אומרת הגמרא, מה אכפת לי שהם נשמרים? כשאני נועל את הדלת, אני חושב על הפירורים האלו שנמצאים שם. אני נועל את הדלת בגלל שהרכוש בבית יישמר. אבל לא בשביל הפירורים האלו. ויש לי ראייה. אתה יהיה לך מותר לאכול מהם? אנחנו לא בשביל לאכול, אבל בשביל לא יראה ולא יימצא, אני אעבור. לא לעבור לסותר. לא חייב עליהם. אין להם חשיבות. יש שפחות מכזית? פירוד? או שפו לי יותר מכזית? גם אם יהיה כזית. רגולה שאין להם חשיבות, כן. כן, כי הרי עוד הפעם, מדובר כאן באדם שבדק את החמץ. אז את החמץ שהוא ראה, הוא ביער. מה יש כאן חמץ? הריצה, אני יודע מה, מאחורי הארון, מתחת לזה שטיח, מתחת לזה במרתף. על חמץ כזה אנחנו מדברים. זה הפקר. על זה אנחנו אומרים, צריך לבטל. צריך כאילו לבטל אותו מרשותו, להפקיר. שאלה אם זה לבטל או לא לבטל. לבטל והפקיר. זה עוד נידון, ובשביל זה אנחנו אומרים את שני הדברים. אנחנו אומרים בביטול, אנחנו גם כן אומרים לבטל, וגם אומרים שיהיה הפקר. פעם שלישית. כן. אבל בכל אופן, זה מה שאנחנו אומרים. צריך שיהיה בטל. אבל זה הגמרא אומרת, למה צריך לבטל? אומרת הגמרא, אמר רבא, גזירה שמא ימצא גלוסקה יפה ודעתיה ילווה. אנחנו חוששים, שמא הוא ימצא איזה גלוסקה יפה, הוא ימצא איזה עבודת ביסקוויטים או קופסה של רוגלחים. ויגיד, איש, חבל עליה. מה, אני אלך לשרוף את זה עכשיו? ברגע שאתה חושב על זה, אה, חבל, אני לא שורף את זה. אז זה בחג עצמו. והוא רוצה את זה בחג עצמו. בחג עצמו, הוא בא לראה, הוא בא להימצא. עד שהוא ישרוף, הוא באמת ילך לשרוף. אבל עד שהוא ילך לשרוף, בינתיים הוא בפנים מצטמק ורע לו. וגם זה לא חשוב ביטל. הוא לא ביטל. בטול להם. לכן הבודק צריך שיבטל. שואלת הגמרא, מה הבעיה? אז וכי משכחת לבטלה? שימצא את זה. לא צריך לבטל בזמן בדיקת חמץ. בוא נחכה, אם ימצא, שיבטל עכשיו, יגיד עכשיו, כל חמץ שיש ברשותי, בטל. למה צריך כבר בליל י"ד לבטל את החמץ? הוא יודע עד עכשיו שהוא לא... עד עכשיו הוא עבר. עד עכשיו הוא עבר. מה? לא תאמר לו שלא יבר עליי. כבר היית עליו. מה לא תקיים לי ראית? טוב, מה יראה? אני יכול לחוץ עליו. אמרת, אבל יראה. עכשיו אם אתה רואה חמץ בביתך, אתה עובר הרבה על יראה. אבל הפקרתי אותו. אני לא הפקר. לא, בסדר, אבל אם אתה לא הפקר. הוא לא היה, נכון? לא, רגע, נכון, נגיד... לא, אבל הוא שואל לכאורה טוב. הוא בא עוד שעת עם החג, ויצא לשים בנק במזווה. הוא שואל, אבל ציון, למה צריך לבטל בי"ד? כדי שלא יעבור, אבל יראה, אבל יימצא. בלי שהוא ידע. נכון. אז מה הגמרא אומרת? מה הגמרא אומרת? כשנמצא, תבטל. רגע, אבל אני רוצה שתבטל מיד בליל י"ד. כן, אין איסור בזה. אולי שימצא איסור. אין איסור במה שאני לא יודע עליו. אבל עכשיו ראיתי את ההצעות, אולי פתאום יגב ללב, תשמע בוא נעלה גרוסונים, תראה מה זה. עוד צעד המצאה אחת. יכול להיות שכיוון שהוא לא רואה את זה, אז בשבילו זה איננו. נכון. כל מה שאנחנו מדברים פה זה על חמץ ידוע. אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם על מה שאתה יודע. אבל כאן אתה לא יודע כלום. מה שאני לא יודע אז איננו, אין לזה חשיבות. אבל זה הגמרא אומרת, אז למה לא נבטל את החמץ כשתמצא? ראיתי אותו. לא, עכשיו תבטל, מיד. ראיתי אותו עכשיו. כן? ועברתי בלירה. לא, לא עברת. למה? אתה תעבור, אם אתה מחשיב את זה, ויעבור פסק זמן כזה שאתה תגיד, אני אלך לשרוף את זה, אבל עד השריפה אתה תגיד לו, חבל לשרוף, אולי אני אמכור את זה לגוי, אולי אני אתן את זה במתנה לגוי. זה מה שיקרה לי. תעשה פלפול, זה אם אני אומר שאתה עד שתלך לשרוף. אבל אם אתה מיד מבטל, מיד אתה אומר ביסקוויטים, בטל ומבוטל כהפרדה. אולי גם לא לב. בסדר, אבל אמרת בטל ומבוטל. בפליטר, אתה מבין. אבל דקה אחרי זה אמרתי, אולי חבל שביטלתי. אבל מה מבוטל, מה? לא משנה, זה מבוטל. דקה לפני, זה הבא. זה מבוטל. דקה לפני ראיתי איזה בסוויט יפה, היי. מה? דקה לפני ראיתי איזה בסוויט יפה.
מה זה מבוטל? אבל אם הוא לקח לו חמץ שהוא ביטל אותו והוא כאילו עכשיו מתחיל לשמור אותו וזה, אז כל הביטול שהוא עשה, זה טעם, לא... למה? אתה לא שומר קצת חמץ במה? לא, אבל אם הוא מצא אותו עכשיו בפסח, שאומר, וואי, תראה איזה בקבוק ביסקי, וואי, שכחתי ממנו בכלל. אז הוא לקח אותו ומחביא אותו, זאת אומרת שהביטול שהוא עשה, זה מה שאמרו את משניה. משקה את הגינה איתו. למה? אה, מה אתה עושה איתו? בוא נעשה את זה. אני שומר עפר. שמר עכשיו. אני לא מתרוצה. אני לא אומר שמה יוצא את הסקנה ולדעת אין לב. מה זה אומר? שאם הוא יראה את זה, הוא ירצה את זה לעצמו. אז מה זה משנה אם הוא ביטל את זה עכשיו, הוא ביטל את זה מלפני אחר. אז אם הוא ביטל... אם הוא ביטל... בוא נחזור בו, ואז הוא מגלה דעתו של... לא, הוא לא יגלה דעתו, לא, הוא לא מגלה דעתו. זה לא הורס את הביטול שלו. לא הורס, הביטול קיים, אבל עכשיו הוא מבטל את הביטול. אם הוא כל לא עליו עליו. אז מה זה יוצא את הסקנה? מה זה אמרנו שמעיקר מהתורה מספיק בביטול? או ביטול או בדיקה. יפה, ביטול. למה יצא לך חיים בדיקה? השם היבוא וימצא בחג. ויוכל. אז דיבטל? הוא לא ויגלה דעתו. כי לא, חמץ לא בדיל למיניין ש... לא מצד שיגלה דעתו? לא. איפה כתוב שיגלה דעתו? עכשיו פה. לא, דרן, דרן. מה שראינו מקודם. דרן, פה. מה אמרנו? הבודק צריך שיבטל. לא אמרנו המבטל צריך שיבדוק. אבל, אומר הר"ן, מפני שביטול זה תלוי במחשבתם של בני אדם ואין דעותיהם שוות ואפשר שיקלו בכך ולא יוציאו מליבם לגמרי. הוא יגיד, כן, בטל ומבוטל, אבל באמת הוא לא מתכונן לבטל. נכון. אז ראו חכמים להחמיר שלא יספיק ביטול ויצריכו בדיקה וביעור, שמספיק גם כן מן התורה. או מפני שחששו שאם ישהנו בתוך ביתו יבוא לאוכלו. בשביל זה צריך הוא גם כן בדיקה, אבל מהתורה היה מספיק ביטול. הביטול יותר חזק מהבדיקה. מהתורה או זה או זה? איך זה? אם נעשה רק בדיקה בלי ביטול, אם נמצא את החמץ בפסח, מה הגינו שלו? או, אז בשביל זה צריך הוא גם ביטול. רק ביטול. גם, לא רק בדיקה, גם בדיקה וגם ביטול. בדיקה זה דורא או לא? הר"ן אומר שכדי לקיים מצוות תשביתו שאור מבתיכם, אתה יכול לקיים. או על ידי בדיקה וביעור, או על ידי ביטול. אחד משני הדברים. בא רב יהודה ואומר, אתה בודק, צריך גם כן לבטל. האמת, אם היו אומרים או ביטול או זה, אז כולם מאוד מבטלים. בסדר. חששו חכמים, שמא הוא לא יבטל בלב שלם. אז באמת היה מה לדאוג מהדבר. מה זה לא יבטל בלב שלם? אמרנו שהוא לא יכול לחזור בו. ביטל, ביטל. כן, ביטל, ביטל, אבל שיבטל טוב. מה זה ביטל טוב? הוא ביטל, קראת הנוסח עצמו, וכיוון ביטל. לא קרה, אנחנו קוראים את הנוסח אחרי שהחמץ מכור לגוי, ואחרי שבדקנו ואין חמץ. אבל אם הוא רק מבטל, והוא בכלל לא בודק, והוא יודע יש לו מחסנים של בירה, הוא בכלל לא, הוא לא יבטל בלב שלם. מנפחים? שפוך המתיחה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שופכים?